מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי ממשיכים, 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 הגענו לעיר הזאת, לאי הזה, לאי, לאי הזה שם, עכשיו צריך להיכנס לבית הזה, זה כאילו בית מלון, הוא לא רוצה שאני אצלם שם, הוא לא רוצה פה, הוא לא רוצה שם. הבחור החכמולוג הזה עם המשקפיים שלח את שתי הבחורות האלה שיעשו פה סריקות והסתכלו מסביב מה ממומה. בקיצור הם מסבכים את עצמם ומסתבכים עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר, אבל מה לעשות? זה המשחק, ככה זאת, מה? אני יכולה לשאול אותך משהו? יש לי תשובה, מה, מוזרה? זה מה, או פנה על שם אישי? נעל, נו. זה כל זה רמזים שאתה יכול למצוא, זה כל הרמזים שיש במפה, באזור הזה, כאילו אין יותר מצא את הנעל, זה מישהי שניסה לברוח או משהו כזה, אותו נעל. אתה צריך למצוא את כל הדברים האלה ואז יהיה לך נראה לי משהו, לא יודע. רוצה נעל נעלם? שער סגור, אופה, מטבע. אתה רואה, הם מרביעים, תראה איך הם מרביעים את המטבעות האלה, לא רואים אותם בכלל. אנו תגיד לי מה יש פה? מגניב. תקחי. צריך את המטבעות האלה, יש לי שתי מטבעות, אבל צריך לתת אותה לבחור ההוא שם. זה שמסביר לי את כל מה שצריך, שכביכול אמור לעזור לי אחר כך. Keep away, נו. מקום זה, מקום פרטי, תשמרו מרחק. יש שלט, אחי, יש שלט ענק. שלט ענק בגודל של לא יודע מה, מטר על מטר, והם ממשיכים להתקדם קדימה. אומרים להם, לא להיכנס, לא יודע, זה שטח פרטי, לא להיכנס. לא, הם נכנסים. לא, הם נכנסים. רשום, שטח פרטי, לא להיכנס. רשום, רשום, הכל רשום. למה להיכנס? לא יודע. והיא פריירת בכלל, הוא אמר לה, מה את מקשיבה בכלל לדבר הזה? אני מסתובב פה בכוונה בכל המקומות, בכל הצדדים, בשביל למצוא מקומות, בכל למצוא מטבעות כאלה, כל מיני דברים כאלה, אתם מחביאים את זה בכל מקום. נזהרי על הראש שלך. מה קרה? תראה, עכשיו פה יש לך פיצול, או לשם או לשם, לאן צריך ללכת? זה אין פה כלום? מקווה שזה מרחוק מראה לך את כל הסימנים האלה ממרחק, אם לא זה חבל. יאללה בואי, בואי נלך לבית הזה, משהו פה. בואי נלך לכאן. מסתכלים טוב טוב, מה זה הבית הזה? זוזי, מה את פריעה לי? את רואה שאני מסתובבת. פה מאחורה בטוח יש משהו. כלום? תרסני, סתם? לא. טוב, אז הם באמת לא מרבים. כי הוא אמר, הם יהיו מוכבא במקומות לא שגרתיים, מקומות עזויים. בכוונה הוא אמר את זה. מה זאת? למה יש כאלה עצירות, אני מבין? לא היית צריכה ללכת, דבר ראשון, בוא נתחיל מזה. או, הנה זה. אני, כמו שאמרתי לך בהתחלה, הייתי בורח מפה במהירות האפשרית. במהירות האפשרית פשוט. טוב, טוב. הופ, הופ, הופ. בזהירות, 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 בזהירות. זה לא כל כך קשה, אתה פשוט משחק בעדינות עם הפיפס הזה וזה, והכל טוב. זה הרי לא ליפול, עכשיו שלא אני צריך לסחוב אותך לאנשהו. ספסלים, כל מיני דברים. משאבות? מה זה המקום הזה? אופה, רכבת שמלא אותך, זה מלא אותך למעלה. עולה למעלה, לאן זה יכול להיות? נכון. הוא שלח אותם לחקור את האזור הזה, לחקור את המקום, לראות מה מי מו, והנה זה מה שהם עושים, חוקרים את המקום. מה יש שם? מעניין אותך באמת? יאללה, בוא, את רוצה לעלות? בוא נעלה. אין שום בעיה. יאללה, סולם גנבים?
עם ג'ינסים, כל הזה, נעליים לבנות, מלוכלך, תראה, מתלכלך הכל, הכל יש שחור, הכל אחר כך לחבס, הכל אחר כך לעשות... You live out here on this island? Get down with your family? My wife is... She died. נו! לחצתי אל אחד, לחצתי, לחצתי. Is this an actual palm tree? Was this shipped into the island? I don't think so. לחצתי, אני אמרתי לך מההתחלה שיהיה פה חרא עם הדבר הזה, אני ידעתי שיהיה פה חרא עם הדבר הזה, ידעתי ולחצתי על זה. ידעתי שיהיה פה את הדבר הזה ולחצתי. זוזי, מה את אומרת את זה? הוא רק יצא, המשחק יצא אתמול, בטח כל מיני חרטות יש שם, שלשום, אתה רואה את זה בטח, זה שלשום. אתמול שלי, שלשום שלך. אופה, פה מה יש? אי אפשר? בוא נשמע, זה מקום מפחיד, אני לא יודע איך הם מסתובבות פה. אני שנייה אחת לא הייתי מסתובב פה, אני מחד דוגר. What about over there? מה לגבי זה? חכי, בוא נבדוק פה, אופה, סגור. מסביב, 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 אין בה, מסביב. הופ. מסביב, לא בא, אופה, מה זה, אה? מסביב, לא בא, עכשיו ניכנס לפה, הנה, בבקשה, יש כבר משהו פה, אתה רואה, אתה צריך להסתובב כמה שיותר פה, אתה צריך לחקור את המקום הזה, כמו שהוא ביקש מאיתנו. מה זה? חתיכות של סנאי, אופה, לא? Jesus. אלוהים שמר, אירה. מה את טבעל? איזה סנאי קטן. אבל אתה רואה יש שריטות, יש כל מיני שריטות על הזה, יש כל מיני שריטות על העץ הזה. מישהו, יש פה איזה משהו, איזה יצור. יש פה איזה יצור, אני אומר לך בדוק. יש פה איזה יצור, אני אומר לך בטוח, מסתובב. I heard you were looking for a new place. אופה, התמונות האלה צריך לחפש. הנה, זה מסביך, אופה. היא ראתה מישהו, מי ראתה? קונטיניו, תעשה את זה. גופה של מישהו, גופה של מישהו, אוקיי, נו ו? יש לי שתיים. זה מה? זה מה שראיתי. סירה, בום, מתפוצצת, אוקיי. יש את זה ויש את זה. אוקיי, נגיד. העיר אתה מישהו מת, ומה זה נותן לי? אתה מבין? זה רמזים כאלה שבאמת לא נותנים לך שום דבר, שום אינפורמציה, שום אינפורמציה. תראי ממה זה. R2, אני לוחץ R2, מה הבעיה? זה כל מיני תמונות של ציפורים. מכתב. Looks like Bumet has a family. אה, נכון. הנה, מישהי, איזה, מה זה? אישה וילד, אוקיי. נו. טוב, יש לו משפחה כבר. לבחור, זה הבחור שהביא אותו לפה. זה הבחור שהביא אותו לפה, יש לו משפחה, מצוין. מה זה נותן לי? שום דבר. יש לו משפחה, אוקיי. איפה את? איפה חברה שלי? חברה שלי איפה נעלמה? מה היא מפגרת? היא הלכה אנשו? היא הולכת לשירותים? חברה שלי נעלמה, לא יודע איפה היא. אני הולכת. אני הולכת לפה. Maybe this is the way. אולי זה המקום. מאיפה היא צצה? נו, אתה מבין איזה בגים יש פה? איזה בגים יש פה? איזה בס, זה משחק כזה קריטי שאתה צריך פעולות, פעולות נכונות ויש בגים. מישהו מסתכל, מישהו מתצפת עליכם, מישהו מתצפת עליכם. If I wanted to go on nature hikes, I wouldn't have moved to the city. This shit is not in my job description. מה את לחוצה? אנחנו כולם מסתובבים פה, עוד מעט נלך, אל תדאגי. את רוצה ללכת לעיר, זה, לעלות על הגבעים, בעיר, בסדר, תעלי. מה זה? עוד מטבע. כמה מטבעות פוזרים פה? תביא. שלוש כבר יש לי, נו, תקחי. שלוש מטבעות כבר, או. זוזי, זוזי. שלוש מטבעות. אז זה ממש מפוצץ פה מטבעות.
ממש מפוצץ מטבעות במפה. יאללה, טלי, טלי, יאללה. לשם צריך ללכת. הם רוצים לעלות למעלה, להר בטח. This reminds me of shit summer camps. Opa. יאללה, תעלו, תעלו, תעלו. לא לשכוח, זאתי הבחורה שאיתי, היא מסתכלת על משהו, יש שם איזה גופה או משהו, לא יודע מה, היא מזיזה ונבעלת. יכול להיות שזה אחד החברות או משהו. סגור, אין נעל דנק. מה עכשיו? If I can get the car moving and stop it here, we'll be able to get across. צריך להפעיל את זה איכשהו, אני יודע, צריך לשים, לחבר את זה לגנרטור או משהו. שם איזה גנרטור בטח צריך להפעיל ויהיה רעש ויהיה בלגן. הנה מפה. You see the control panel? את רואה את הקונטרול פאנל? It's crashed. I don't even think there's power. איך את יודעת? מה זה אבל הקומבינציות האלה? זה, מה זה הדבר הזה? אין חשמל, אוקיי, נו בסדר, צריך לחבר את החוטים. מה, הנה, לפי החוטים ללכת. לפי החוטים זה לשם, ופה מה יש? או, הנה פה צריך לרדת בטח, לא? מה? זה אתה, אחר כך שאתה מסיים את הדבר הזה, אתה עולה לפה, והדבר הזה צריך לעלות לכאן. איך נכנסים לפה אבל? מפה, לא? צריך איכשהו להיכנס פה בפנים. איך נכנסים אם זה סגור? הנה, לפה צריך להיכנס לזה, אבל איך נכנסים? זה סגור, מה אני אמור לעשות? סגור, סגור. מלמעלה איכשהו אולי? עשי לי איזה תרים, סולם, איפה ראיתי? צריך לעלות על הסולם, לקפוץ לצד השני. פה מה יש? לא סתם עשו את זה, לא סתם, הנה, בבקשה, אתה צריך ממש להסתובב פה, שינינג. עוד מטבע, תסתכל, הייתי יכול לפספס את כל המטבעות, או זה מטבע משהו עם הגולגולת, או זה משהו רציני. 4 מטבעות. 8 מטבעות, או זאת עם הגולגולת, זה משהו רציני, אתה רואה, אתה צריך להסתובב פה כמה שיותר. אתה צריך לחפש פה כמה שיותר, אם אתה מחפף, אכלת אותה. אם אתה מחפף, הוא לא ייתן לך רמזים והוא לא ייתן לך שום דבר. אני מאפילה. תהיי מוכנה. אל תדאגי, הכל יעבוד עכשיו. עכשיו צריך להבין את הסכמה הזאת, איך זה עובד, כל הסיטואציה הזאת פה עכשיו עם הדבר הזה. ג'יימי, את יכולה לתקן את זה? מאיפה הוא יכול לתקן? למה היא חשמלאית? מה לבוא לזה? מאיפה יש את המכשירים האלה? מה זה? נו? רגע. זה. זה מה? זה? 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 מה לא? מה אני צריך להדליק הכל? לא ברור כלום בכלל. אני לא מבין מה הסכמה הזאת היא אומרת. זה למשל להדליק, נו. עכשיו אם אני הולך לפה זה מתחבא. הלו. אולי ככה נעשה? אני לא מבין מה צריך לעשות פה בכלל, את האמת. אני הולך לפי הציור, הציור לא מובן, מה זה כל החצים האלה? God damn, I'm brilliant.
את גאונה. מה קרה? קייט, נו, מה? טוב, יאללה, בואי, קייטי, ג'ני, ג'וני, כל השמות האלה, קדימה. למה לא להיכנס בפנים? למה לעלות למעלה על הגג? מה, אתם משוגעים? לא הבנתי. למה הם עשו את זה? לא הבנתי, למה הם הפעילו את הדבר הזה? זה העלה אותם למעלה בכלל? כל זה בשביל לקפוץ לצד השני, אבלה. אוי, אשתי בריאה. What's through here? מה יש פה? Hear that? שמעת את זה? הייד, תתחבא. פה זה יותר אינטנסיבי הקטע, צריך ממש להתחבות, צריך ממש לרוץ, זה להתרוצץ. לא נציץ, מה את מציצה? מה הם לחוצים? מישהו עובד פה? מה הלחץ? זה מישהו עובד? זה מישהו צריך לתחזק פה את המקום? לא, צריך לנקות כל היציעים, צריך לזה, אז מה הלחץ? לא הבנתי. זה שהוא לובש מעיל גשם, נו. אולי היה גשם, אולי היה רוח משהו. לא מבין מה הלחץ. זה שהם פה, זה אסור להסתובב פה, זה כל הקטע. זה שהם במקום הזה, אסור להסתובב פה, זה כל הקטע, כן. מעניין מה הדברים האלה, רעל, מה זה, את לא רואה? סימן של רעל. מה איזה חומצה משהו, לא יודע מה, זו בו זו בו בו. קיצור רעל, ברגע שאתה רואה את הגולגולת, הגולגולת בצבע צהוב כזה, אתה אומר, מה זה בטוח משהו רעל, אני מחב בוודאות. עדיף לא להתקרב לזה, עדיף לא לגעת בזה, עדיף לא לעשות עם זה שום דבר. אני במקומם ישר הייתי כבר הולך מפה, וזהו. עוד בלימוזינה שם לא הייתי נכנס ללימוזינה. עוד מהלימוזינה כבר לא הייתי נכנס לשם. אבל הם החליטו לבוא לפה, מה לעשות? תראי כבר כל הנעליים לבשחות. היי, מה? אוקיי, זה כל כך יותר. אני חושב שאני רק צריכה להתקדם לזה למינט. אני חושב שאני אוקיי. הוא נמצא שורט קאט על הלך. אני באמת צריך שתהיה איפה שאני אמרתי. הבנתם? אנחנו עכשיו פה. בואו נעשה. בואו נעשה. כל אחד יישאר עד הלחץ של מיסטר דומט, בבקשה. קייט. נו, מה גילית? מה את חושבת? A summer camp from hell. Whatever. We're gonna find out what's up his sleeve before too long. Don't worry about that. היא לא גילתה כלום, לא יש זה, מה, גילתה שיש לו אישה וילדים, זהו, זה כל מה שגילתה, כל הסיבוב הזה. נו, תתקדם, מה קרה? מפחד מפחד גבעים. You afraid of heights? כן. Yes. תעצום את העיניים ותלך, מה הבעיה? Oh shit! We're all gonna die! Just go. Oh my god, relax, Mark. מה הם צוחקים עליו? נו, אז מוז, הוא מפחד מפחד, יש לו פחד גבוהים, מה? יש כאן אנשים שמפחדים, מה? אם זה עכשיו נופל או מתרסק או משהו, כולם מתים, תראה איזה גובה זה. Want a piggyback ride? Don't be an asshole. Ma? Okay. I'm staring. Sorry. Remember what your therapist friend said? That belittling your neuroses is not an effective strategy to help you overcome them. I know. I'm saying I'm sorry. Thank you. Here, give me your hand. עד כדי כך הוא מפחד, מה נסגר? שיש לך פחד מגובה, אתה פשוט מסתכל קדימה וזהו, לא מסתכל למטה, מסתכל קדימה, מתרכז והולך, וזהו, מה? זה לא איזה שביל כזה שאתה צריך כמו נחש להתפתה, זה גשר ישר, מה הלחץ? בוא נו, כל כך לחוץ. תודה רבה. You always knew how to get me through the shit, didn't you? אופה, אופה, תשחרר לנו את הידיים, מה אתה כזה תופס? מה אתה כזה? Where is everyone? Apologies, fellow city folk.
Come on, let's go. קדימה, בוא נלך. בוא נלך. אין לנו את כל היום. הוא לבוש כמו איזה סוכן, זה הבחור הזה. כמו איזה בלש. זה מי זה שמסתובב פה כל היום, הגנן הזה. לא מראים את הפרצוף שלו, אתה רואה? הוא לקח את המזוודות שלהם. זה אותו מלון שהיה בזה, אתה רציני, בעיר? וואו. המקום הזה פשוט מטורף. סוף שבוע אתם פה? וואו, אכלתם אותם. הנה, רשום. תלכו מפה, שטח פרטי, תישארו בחוץ, לא נתקרב. מה קורה? מה את עושה? יש שם ילדה, הייתה ילדה ש... זאת הבת של ההוא, לא? זאת הבת של ההוא, זאת הבת של ההוא, תפסיקי, כזה כלבה. זאת הבת של הנו, של זה, של הנה, זה שלו. בבקשה תיזהרו, הכל פה שבור, הכל פה שביר. הוא גם לחוץ נראה. תסתכלו. זה מדהים. Would you all mind signing in at the desk, please? כן, זה המלון ההוא שהיה שבהתחלה היה. This isn't everything. I'm sure the rest is almost here. I'll make sure it gets to your rooms. Kate's makeup case is slowing it down. Erin, cigarette. Blue backpack. Erin, cigarette, cigarette, בבקשה. Cigarette. I'll meet you all at dinner. תביא לי בבקשה סיגריה. Mr. Dumais, I cannot say thank you enough times. This is truly fantastic. פשוט מושלם. I told you all this was a good plan, didn't I? חכה, איפה? I told you. אמרתי לכם, אמרתי לכם. איזה מושלם, מה מושלם, חכה שיתחילו כל הרציחות. מה הסתכלת שם? זה הגוף הזה, הדברים, זה הגופות שהוא הרג. הנה, 178 אנשים, וואו, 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 וואו. 178 רציחות היום בבית הזה, 178. הנה אתה. עסוק, עסוק, עסוק. כל היום בלי מילה ממך. מי זאתי? אמא שלו. רוב הסיום זאת אמא שלו, אז יש פה בינתיים שלושה אנשים, יש את זה, עם העובד הגנן, סבתא והבחור. אופה, הנה הילדה. וילדה שמסתובבת, ארבעה אנשים. הנה, אמר בת שלה, אמרתי לה. אוש! סורי. אתה ג'אמפי. או מי גאד, אני חושבת שאני פיד קצת. אני חושבת שעשיתי פיפ טיפה. אני לא חושבת שאנחנו האחרונים פה. Kate saw a little girl looking out a window at us when we were outside. No, that's who I saw. A little girl. Mr. Dumais probably has family, a staff, maybe friends. כן, יש ילדה ואישה. Who knows? אישה בטח נפטרה, ילדה פה. This place does give me the willies. It's unique. Are you singing? Oh, yeah, that's my being scared song. This is my don't be scared song. Zamer it zot. Doesn't really work. I bet. 181. I think I'm around the corner. 183? This is me. Okay. כל אחד בחדר בנפרד, תרצילי. Don't get lost. לא הייתי הולך לישון לבד. לא הייתי הולך לישון לבד פה, אין מצב. לא, שנייה אחת לא הייתי הולך לישון פה. Nothing to be scared of. Actually, hey. Yeah?
Why don't you hang a second while I unpack, then I can help you find your room? Something about this place makes me want to use the buddy system. Yes, thanks. I'd end up lost, probably. It's just a hall, dude. אתה רואה שהיא מפחדת? מה? הם מפחדים פה רצח, אני אומר לך רציני. זאת עם השחור, זאת עם השחור לחוצה, זה בפין, זאת היא לחוצה בטוח. זה... קוזי? איזה קוזי, איזה נוח. It's one step above one of those Japanese capsule hotels. Oh, come on. Could be way worse. באמת? מה לא מאפל? מה התנאף? Nope, do not. I've blocked that from memory and don't want it coming back. Because of the roaches? Because if you snore. היא נוחרת, בגלל זה היא לא רוצה לישון איתה. Where's the bathroom? Wait, what? איפה השירותים? Old school. Gross school? What if I have to pee in the middle of the night? Am I gonna walk in on Charlie sitting on the pot? בקבוקים, שים בקבוקים. Guess that means there's no mini bar either. Shows what you know. תראה איזה כמה אבק יש על זה. Wine. Genius. I feel like if we start drinking, Charlie will find out. And lecture me and make me feel like an asshole again. Yeah, he does that. But we're not on the clock. Not until we're rigging to shoot. Which is hard to do drunk. I'm not suggesting we get full on hammered before we work. Why are you doing that? I'm thirsty. Also, מה זה? מאיפה יודעת מה זה? לא רשום בכלל מה זה. זה יין, לא יין, לא רשום כלום. מה יש אותה את השטויות? בוא נעב לה. מה? Got a stick on my own if you want to share lip cooties. Thanks, but I can find mine. Where'd it go? לאן זה הלך? מתחת למיטה. It's all the way against the wall. See it? ליד הקיר, את רואה? עכשיו יתפוס את המשהו. You okay? Shit. You trying to scare me now? No. Revenge? עכשיו יוצא אדם. Good job. מה קרה? יש לה אסמה, אבק. היא אלרגית, יש לה אבק, יש לה אסמה. אסור לה זה. You sure you're okay? את בטוח שאת בסדר? תעזרי לה, תקחי לבד. Making me scaring you didn't help, did it? No. But seriously, it's not your fault. I try to pretend like it isn't a thing, you know? Like I don't want to be depending on an inhaler. I try to mind over matter it. Dustin, allergies. מישהו מסתכל, מישהו מתצפת פה בבית הזה. Just need to be more careful. You sure? Sure. I'm sure. צריך לזכור, היא חולה באסמה. אסור לה להיות במקום שיש אבק. צריך להיזהר ממקומות אבק. צריך להיזהר ממקומות אבק. מישהו מהמערה פה מסתכל עליהם. You gonna try that? And now you're poisoned. It's not that bad. You're not lying? It's... Picon. Decent vintage. Sure. I'm getting oaky undertones. A hint of citrus. And I want to say a strong, healthy amount of moldy sweat drops. Oh my god. I hate you. You are such a liar. Oi. Oh, sorry. The wine is trash. Totally lied about that. Really? Uh-huh. Sorry, what I said earlier. I didn't mean to make it clear. כמה מצטערת, מה קרה? Yeah, it's just... We work together and... Charlie is always on me about being more professional and... I get it. No, I mean, I'm not saying I don't appreciate it. Erin. Or that I don't think you're cute, too. It's just... Pop, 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 pop. Back off, back off.
מתרחק, בלי נשיקות פה, חבר'ה, בלי נשיקות. אוי, לא, אישה, אני מצטערת, לא, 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 לא. זה בסדר. I thought you... I'm an idiot. I mean, I thought I was being a little flirty, but you just... I can't believe I just did that. בלי נשיקות, מה זה הדברים האלה פה? אתם משוגעים? בלי נשיקות, חבר'ה. לא מתנשקים פה ככה באמצע הזה, מה זה פה? לא עושים דברים כאלה. בקוף הזה, הוא להתרחק כמה שיותר, מי שם, מה שם? מה אתם מסתכלים עליכם, מהזכוכית? מישהו מהחברים שלך, אופה לחם, אתה מפריע לנו. Having fun being a fucking peeping Tom out here? I didn't see a thing. The door's closed. Listening, Tom? Eavesdropper. Yeah, have fun listening in on us. מקשיב, אה? כן? Could I interrupt something? No, we're just talking shop. We're worried about the power grid handling all of our gear. I don't care what you guys are doing. Then why are you lurking? I can't find my room, and I need a fucking cigarette. These funny shapes are numbers. They go up and down in order. Thank you. I've just been down there. Look, give me 10, then we should get a rough plan for getting our first shot. We have all evening. Can't we plan after dinner? I'd like to chill for a minute after the trek getting here. I want to be shooting after dinner. You got 10 minutes. Okay. We'll be down in a few then. Oh, Erin, I checked my blue bag. No cigarettes. That's where I put them. Come and show me. Maybe one of us is colorblind and doesn't know what a blue bag is. Talk more later? נדבר אחר כך יותר מחר? Yeah, sure. If we have time after shooting, maybe. Good luck finding your rooms. Come on, let's go. קדימה, קדימה. בוא נלך, בוא נלך. הנה, ברוכים. זהו, אופלה. זהו, חביבי. Where the hell are they going? נא הולכים ברוכים, ברוכים מפה. בטח הוא חטף את אשתו והילדים, והוא אמר להם, תביא את האנשים האלה פה, ובינתיים הוא יחזיק את הילדה שלו, וברגע שהוא ראה שכולם פה, כל האלה פה, אז הוא שחרר את הילדה, ובחו כאילו. זהו, בקיצור עד לפה. את זה נראה בהמשך. בואו נמשחק טוב. נתראה, ויאללה ביי.